את ספר שמות בעזרת השם, והשני, בחודש הזה לכם ראש חודשים, כמו שכתב הרמב״ם, שהם ארבע שבתות, שבת הראשונה תיקרא שקלים, שבת שנייה זה זכור, שלישית פרה, רביעית החודש. וזה לא חייב להיות רצוף, הרמב״ם עושה סימנים שם. מתי עושים הפסקה באמצע השבת אחת, מתי לא, איך תלוי איך חל ראש חודש, מי ומתי. השנה יוצא ביום שלישי. ואגב, ראיתי בספרים. ראיתי בספרים שכתוב שכאשר יש שלישי ראש חודש ניסן, זה יום מסוגל מאוד גם לתפילות, גם להצלחה, לכל מיני עניינים. למה גם ראש חודש ניסן, גם שלישי בשבת. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברך. ובכן, נתחיל את הפרשה. פרשה הזאת, זה כמו חזרה פרשת תרומה. גם בזה עמדו המפרשים. והפרשה השנייה, פקודי כנגד תצווה. זו מדברת בכלי המשכן, שעשו אותם, והשנייה מדברת על בגדי הכהן הגדול, והכהנים בכלל. אז שאלו, מה הקשר ויקהל משה את כל עדת? יש דבר ידוע, רבותיי. המקרה המצער שקראנו שבת שעברה, של העגל, שעד היום הזה אנחנו מחפרים עליו. ומשלמים עליו, הגמרא כך בירושלמי, מסכת עבודה זרה, אומרת שבכל לא יבוא ולא יהיה, איזה גזרה שיבוא על הגויים, עכשיו התור של אירופה, זה טוב, שיתעמו קצת מה זה. אם כי אני יודע שהם לא יתחנכו, נכון משה? הם לא השתנו, אבל איך אמר הנביא ירמיה, סיסי ושמחי בת אדום, גם עלייך תעבור כוס, תשכרי ותתערי. שם בלגן, ראש הממשלה ברחה דרך מנהרה, והמלכה רעדה, לקחה כדורי הרגעה, ועוד ברוך השם. אז, והפרלמנט היה בעוצר, טוב שאתה לא היית שם, משה. כן, שם הזהיר אותם, הם לא שמעו. אז בקיצור, איפה היינו אנחנו? את כל עדת בני ישראל, מעשה העגל. מעשה העגל, הגמרא אומרת, שאין לך הכריע ליטרה של מעשה העגל. זאת אומרת, מוסיפים עוד קצת בשמיים, וכתוב, יום פוקדי, פקדתי עליהם חטאתם, בעוונות הרבים, מה נעשה? שמה היה אז אחרי העגל, דבר ידוע. והתנצלו בני ישראל את עדיעם מהר חורב. בשעה שאמרו נעשה ונשמע, כך הגמרא בפירוש אומרת, ירד כל אחד מישראל, ירד לו מלאך, ושם לו שני כתרים, אחד כנגד נעשה, אחד כנגד נשמע. אגב, הזוהר גם המדרשים העריכו בזה, שזה לא כתרים פיזיים או אפילו זה, זה מין מעלה רוחנית שזכו אליה ישראל, שאם היינו נשארים בה עד היום, היינו נביאים. זה מה שהגמרא אומרת, חרות על הלוחות, אל תקרא חרות, אלא חירות. חירות היא מלאך המוות. חירות משעבוד מלכויות, חירות מעול המיסים, חירות מחולאים, חירות מכל דבר. זאת אומרת, לא היו מתים, היינו נשארים חיים לנצח. כמו בגן עדן. זה לא יאומן כי יסופר. איזה מעלה. בעוונות הרבים, באו ערב רב, קלקלו, עשו מהומה, ואנחנו משלמים על זה. היום אנחנו סובלים בגלל מעשה העגל. אז ירדנו במדרגה. ומה היה? אז כתוב, משה ייקח את האוהל, דרשו רבותינו, אוהל זה אור. איפה ראינו אוהל זה אור? כתוב פסוק, באיוב, זכרתי ימים מקדם, בהילו, נערו עלי ראשי. איוב נזכר שהיה עובר בבטן אמו. איזה ימים בשלווה, הגמרא מסכת נידה אומרת, אין ימים שלווים בחיי האדם
כמו אותם 9 חודשים שהוא בבטן אמו. נר דולק מעל ראשו, רואה מסוף העולם ועד סופו, מלאך לידו מלמד אותו תורה. איזה דבר פלא פלאים. קיצור, אז משה ייקח את האוהל, הוא, כמובן שהוא לא היה מעשה העגל, ישראל היו, ישראל הפסידו, והתנצלו ישראל את עדים. מה זה עדים? זה תכשיט מהר חורב, ואז משה רבנו לקח את הכל. מה עושה משה רבנו? צדיק. זה סוג של צדיקים, כך רבנו הרי כותב, שלא רוצים ליהנות מחלק של אחרים. מה פירוש? יש הזהרה שאמרנו מפי הראשונים עוד, שיזהר האדם לא יתהה על המצוות שעשה. למשל, בא לבית הכנסת, מישהו הרגיז אותו, או שלא הלך לו, או שהרב לא הגיע, והיה... אז הוא אומר, חבל שבאתי. אסור להגיד את זה. או עשה איזה מצווה, חסד עם איזה מישהו, יתום וזה, והוא לא יודע, הלך לו. אז הוא אומר, חבל שעזרתי לו. אסור להגיד את זה. מפסיד את המצווה. וזה אנחנו אומרים ביום הכיפורים, תוהים היינו על הראשונות בחישרון המעשים. תוהה זה שאדם, בוא הנה. היום באת בזמן, אז שב תקשיב. אז היה אדם תוהה על מה שהוא עשה, מפסיד את זה. איפה הולך המצווה? הולכת לצדיק אחר. אומר רבנו הרי, תכוון בעמידה ושים חלקנו עמהם. מה זה עמהם? אם אתה עושה מצוות, תהיה חלקך עמהם. לא עושה מצוות, מה חלקו עמהם? אתה ראית אחד הולך לבנק, לסניף הבנק, אומר לו, תכתוב אותי בזכות, לא בחובה. תוריד לי את המינוס. מה תוריד? תפקיד כסף. על חשבון מה? אז להבדיל, למעלה, איך זה הולך? אלא, פירושו שאם חס ושלום הפסיד האדם את המצוות שעשה, זה הולך לצדיק. עכשיו, יש צדיק שהוא לא רוצה ליהנות. אומר, זה לא שלי, אני לא רוצה לקחת. אז הקדוש ברוך הוא מחזיר לנו את המצוות. זה צריך לכוון בשים חלקנו עמהם. עם סוג של צדיקים שלא רוצים ליהנות מאחרים. אלא אומרים, תן לי את מה שאני צריך. מה שעשיתי, מגיע לי, מה שלא עשיתי, לא רוצה. משה רבנו הוא כזה, אבל הוא היה ראש עדת בני ישראל, וגם הוא נשמה כוללת, תדעו, רבנו הארי כך כותב בספר שער הגלגולים, שהנשמות של ישראל כולם, זה הולך כמו פירמידה. נשמה ראשונה או אחת למעלה, תחתיה יש 3, תחתיה יש 12, תחתיה יש 70, תחתיה יורד ל-60 ריבו. הראשון זה משה רבנו, נשמה כוללת. זאת אומרת, כולנו חלקים של הנשמה שלו. השתיים זה אברהם, יצחק, יעקב. לא שאתה אבות, הם מרכבה. 3, 12 שבטים. 4, 70 נפש שירדו אבותם במצרים. ואחר כך 5, זה כל ה-60 ריבו שהיו בהר סיני. שמה ה-60, ואנחנו מה? צנצנת? מה ה-60 ריבו? אלא הם, כל הנשמות שהיו בהר סיני, הן נשמות כלליות. רבנו הרי גילה דבר מבהיל. הוא אומר, כל גדולי ישראל, בכל הדורות שהיו, שלימדו תורה לאלפים ולרבבות, כמו תיקח רבן יוחנן בן זכאי, ושמעון בר יוחאי, רבי עקיבא, רבי מאיר, ועוד, זכותם תגן עלינו, אלא כל אחד היה בתוכו 600,000 נשמות של ישראל. והם היו 160 ריבו שיצאו ממצרים. עושה עם תפקיד. אז זה הולך כמו להבדיל דרגות צבאיות. זה פיקוד, יש פיקוד מרכזי, ככה זה בנשמות. גם בספירות, בעולמות, זה הולך אותו דבר. הרשש כותב שכך זה בעולם האצילות, בספירות, כך זה בעולם הבריאה, בעניין הנשמות, כך זה בעולם היצירה עם המלאכים. יש להם רמטכ"ל. מי הרמטכ"ל של כל המלאכים? משה? חנוך, יפה, תגיד בכל מה, הוא מפחד ממני. אז מה, תגיד. ממתת, הוא המלאך ממתת,
הוא ממונה על כולם. מתחתם יש מיכאל, גבריאל, רפאל ואוריאל. אחר כך יש, זה הולך ומתפצל לעוד ועוד ועוד ועוד, עד שיש מלאך פרטי לכל עשב ועשב. על הפסוק אשר שם משטרו בארץ, מלמד שכל עשב ועשב יש לו מלאך המכה עליו ואומר לו גדל. אז אם כן, יצא לנו, נחזור לענייננו, משה רבנו נשמה כללי. שישראל הפסידו את מה שהפסידו, לקח את זה משה רבנו. עכשיו מה עושה משה רבנו, עליו השלום? כל ליל שבת הוא מחזיר לנו את הנשמות שלנו. רק אנחנו, אני אומר לעצמי, גשמיים, לא מרגישים איזה, מרגישים איזה התעלות, אבל לא בפועל כמו שהיה אז. ולכן, כך כותב רבנו הארי, תכוון האדם, הרי בואי קלה, תדעו, יש הרבה דברים שקלקלו את המנהגים של הספרדים. נהגי הספרדים זה מיוסד על פי רבנו הארי, בעיקר סדר קבלת שבת. אנחנו בסדר קבלת שבת הספרדים נוהגים לעמוד ולומר מזמור לדוד עבור השם בני אלים. אחרי זה לך דודי, זה אמנם רבי שלמה אלקבץ, הוא היה לפני הארי, הוא תיקן. אחרי זה בואי קלה, בואי קלה, לא יושבים. ממשיכים מזמור שיר ליום השבת, רצף עד השם לאורך ימים. ואז יושבים. אנחנו כך עושים, גם אם מזדמנים באיזה בית הכנסת שלא עושים כך, אנחנו עושים כמנהגי אבותינו בשקט, בינך לבין עצמך. אין בזה בעיה. הגאון הבית חדש אומר, אין בזה משום לא תתגודדו. כמו שאדם מתפלל יחיד בינו לבין עצמו, אין בעיה. גם הרב פיינשטיין עליו השלום, כתב מה יעשה אשכנזי מתפלל כנסת ספרדים. יש לו סידור אחר. אין בעיה. אתה מה שאתה עושה עם עצמך, אין לי בעיה עם זה. חזן זה משהו אחר. אותו דבר הפוך. ספרדים מתפלל עם אשכנזים, אשכנזים מתפלל עם ספרדים. כל אחד יכול להתפלל נוסח אבותיו בתוך הסידור. אבל חזן זה צריך מנהג המקום. לא לשנות. אז נחזור לענייננו. יוצא שמיד אומרים למה, כיוון שקיבלתי שבת, בקבלת שבת, בואי קלה, כבר אסור לי לעשות מלאכה. אז מיד אומר מזמור שיר ליום השבת. מה זה? ראשי תיבות למשה. ומשה רבנו חיבר את המזמור הזה. האמת שבמדרש מובא שאדם הראשון, הוא כשנכנסה שבת, אמר אותו, אבל הוא אמר אותו לעצמו ברוח הקודש. בא משה רבנו, תיקן את זה לכולם. ושם שמו בראשי תיבות. מזמור שיר ליום השבת למשה. מה הקשר? כיוון שקיבלנו את זה, אנחנו מברכים את משה ואומרים לו, תודה שאתה החזרת לנו את הנשמה היתרה, עד שהיא מסתלקת מוצאי שבת באמירת ויהי נועם. בתפילה אחרי תפילת ערבית, אמירת ויהי נועם, אז היא מסתלקת. סליחה? מזמור שיר ליום השבת. מזמור שיר ליום השבת. אם? אותו אני חושב שהוא אמר, נשאר במערב. נשאר למערב עד השם לאורך ימים. אם אתה יודע, אתה לפני כן תעשה, אנחנו ככה עושים, מהר יותר קצת, לפף, אומרים ביידיש. אז עכשיו בואו נחזור לפרשה. יש קשר בין סוף הפרשה הקודמת, תחילת הפרשה הזאת. סוף הפרשה, וראו בני ישראל את פני משה כי קרן אור פני משה. ושאם משה את המסווה על פניו עד בואו לדבר איתו, אי אפשר היה לדבר עם משה, אי אפשר לראות את הפנים שלו. יש על פניו מסווה. מתי זה? זה אחרי שחטאו בעגל, זה מה שקרה. קרה לנו אסון נורא. וזה האבא של כל האסונות שיש בעולם, שמצילנו. ומהרה בעזרת השם יכופר העוון הזה, והכל חדש עמנו כקדם. אז אומר, ומה זה כקדם? המדרש אומר, כמו אדם הראשון בגן עדן. זה נהיה. למה? מאיפה היית? כתוב פסוק. והייתה אדוני אלוהים גן בעדן מקדם, וישם שם את האדם אשר עשה. מקדם, חדש ימינו, כקדם. אנחנו אומרים לו, ריבונו של עולם, אין פשרות. זה לא עולם כמנהגו נוהג. אנחנו רוצים כמו בגן עדן. שהיה מקדם.
עכשיו אומר, משה קרן עוד פניו, לכן ויקהל משה, הוא אסף לעצמו ושומר אצלו את כל עדת בני ישראל. מה זה עדת? לשון עדי, לשון תכשיט, וזה החלק של שבת. ויאמר עליהם, לכן ציווה אותם על השבת. עכשיו מובן, מה קורה פה? אברבנאל יש לו, ספרתי היום 21 שאלות, רק על הארבע פסוקים הראשונים של הפרשה. אחד מהם, מה אתה כל הזמן מזכיר לי? שבת, שבת. פרשת יתרו, כתוב שבת. אחרי זה בא כתיסה, שבת שעברה. קראנו גם כן, שמרו בני ישראל את השבת, זאת השבת. וגם פרשה הזאת מתחיל שבת. גם אור החיים נכנס לזה. התשובה היא פשוטה, שכאן זה היה ביום שבת עצמו. הרי זה היה למחרת יום הכיפורים. מחרת יום הכיפורים, משה רבן יורד מההר, ובדיוק היה שבת. אז בשבת צריך ללמוד הלכות שבת. בפסח הלכות פסח. כל דבר ואיתו. גמרא בסוף מגילה אומרת, כל האומר פסוק בזמנו, כאילו מביא גאולה לעולם. אז צריך להגיד, דבר ואיתו מה טוב, כך צריך. אז הוא משה רבנו הקים, אבל כעת זה יותר מובן. כיוון שהחזיר להם את הנשמה, מביא בעל התורים פה בפרשה הזאת, עליו השלום רבי יעקב בעל התורים, אומר, אינו דומה פניו של אדם בחול לפניו בשבת. מה הוא אומר? האדם רק נכנס את שבת, הפנים שלו משתנים. אומר, ולכן היו נקהלים לדרשה. אמר ויקהל משה. מכאן למדנו שצריך לעשות קהילות בשבת. אני אומר לכם את האמת, אני תמיד מקנה מתושבי חוץ לירושלים. לא יודע, למה בירושלים זה לא כך? כשאתה הולך לאיזה עיר שלא תלך, שם, בשעה 12 בצהריים ביום שבת, כולם מתאספים לשמוע דרשה. ונשארים שם, שעתיים, שלוש, שיעור, כל בתי הכנסת, איזה עיר שתחפש, אפילו במרכז, חולון, בת ים, ראשון לציון, אשקלון, אשדוד, תלך לצפון, אותו דבר. לא יודע, פה כולם גדולי עולם. אין שיעורי תורה. לא הולכים, כל אחד, לא יודע, אוכל חמין והולך לישון, וטוב, ישנת בלילה, לא מספיק, דחילק. אז מכאן נקהלים לשמוע דרשה מפי הרב. זאת ועוד, מפורש. אישה שונמית, מה אומרת לבעלה? שהיא הולכת לנביא. מה הוא אומר לה? זה לא חודש ולא שבת. יש כמה פירושים מה זה שם השבת, שרוצים לומר חג, אבל לא חודש ולא שבת. הריטב"א ועוד כתבו, שמכאן למדנו שבשבת הולכים לראות פני הרב, לקבל את פניו. מה זה לקבל את פניו? סתם לראות אותו, לשיר לו, יסיס עלייך אלוקייך, מה? אלא שמוע ממנו דברי תורה. זה הכוונה. אז זה אומר משה, ייקח את האוהל, אז הוא מחזיר לנו את ה... על ידי מה? על ידי דברי תורה. כן, שם רק לא משבוע שעבר, שאלו אותי שאלות מהשבוע. כן, כן. אחרי מנחה. אחרי מנחה. מנחה, למה מנחה? כן, נו נו. יש פה שיעור. כמה באים? 3,000? 50. לא ספר. בסדר. כן. אז זה אומר שמתקבצים ביקהל משה, עושים קהילות, קהילות, כדי להזכיר. אחר כך מאמר, לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. יש גמרא בסנהדרין, אומרת דבר פלא. הרבה מביאים את הפירוש הזה בשם הזוהר, אבל מחינה, יש כאלה נעלם מהם דברי הגמרא. גמרא בסנהדרין אומרת, אמר הקדוש ברוך הוא, יתרו תקשיב, אמר הקדוש ברוך הוא, אור שלי שובת בשבילכם, שלכם יהיה שובת בשבילי. אומר הקדוש ברוך הוא, אני בשבת לא עובד. כל השבוע
הוא עושה, הוא כל הזמן עובד הקדוש ברוך הוא. מטפל בדעש, מטפל במסרמלה וכל מי שצריך, אבל בשבת הקדוש ברוך הוא נותן להם להשתולל. לכן הם, תשים לב, כל שבת יש איזה הרוגים בעיראק, בסוריה, בלבנון, במפולת שלגים וזה, וכמה עשרות רבות מתים. למה המלאך ההוא עושה שעות נוספות בשבת, הוא עובד בשבת, הוא לא שולח שבת. גוי. אז הקדוש ברוך הוא אומר, אני נתתי לכם שבת, תשמרו לי על השבת, ואני שומר את האור שלכם. מה הפירוש? זה האור הזה של הנשמה היתרה של שבת. זה לא תבערו אש, מה זה תבערו אש? אומר, שאם אדם חס ושלום, הדליק בשבת או חיפה בשבת, חס ושלום אפילו בשוגג, צריך להיזהר. אז צריך כפרה. מה הוא עושה? מבעיר את המושב שלו למעלה בגן עדן בשבת. ועל זה אמרו את תבערו אש, בכל מושבותיכם במושב. הגמרא הביאה עוד פירוש, מושב. הגמרא הביאה שאין הדלקה מצויה, אלא במקום שיש חילול שבת. אם ראית בר מינן פרצה שריפה באיזה מקום, סימן שצריך להתחזק בעניין שבת. אז אין הדלקה מצויה, לכן לא לשים קריות, תזהיר אותם. על הפלטה, ויש כאלה שמים על הגז את ה... איך קוראים לזה? הנחושת, הטס נחושת, ונופל הכיסויים, עושה שריפה. ישיבה הפעם לשריפה כולה, בגלל השטות הזאת. וזהר, אדם חכם אינה בראשו. זה אומר, לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. עכשיו, אחר כך אמרה, כל נדיר ליבו יביאה את תרומת השם. מה זה יביאה? צריך להגיד יביא. יביאה, יביא אותה. מה זה יביאה? עם ה. אלא יביאה לשון נקבה. יביא לשון זכר. מה זה לשון נקבה? הנשים פה היו הראשונות לתת. והם, עוד יותר, אור החיים כותב, ידוע, שאישה אוהבת את התכשיטים שלה יותר מהכל. לא יכולה בלי התכשיטים. והם כל כך אנשים היו צדקניות, שאת התכשיטים האישיים, ויש לזה, איך הם אומרים, ערך סנטימנטלי. זה לא החתן הביא לי לשבת הגדול, ההוא לפורים, ההוא לזה, ההוא לזה, אז היא שומרת על זה כבבת עינה. פתאום את כל, את כל התכשיטים הכי יקרים הלכו ונתנו למשה רבנו בשביל לעשות את המשכן וכליו. אז זה המביאה ועוד, הפסוק אומר, ויבואו האנשים על הנשים, האנשים באו בסוף, קודם הנשים באו. ולמה? ישראל, הרי איך התחיל המעשה של המשכן? משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, הרי כל המשכן הזה נצטווה משה והקים אותו בראש חודש ניסן, זה שנה אחר כך. שנה ראשונה שתירת מצרים יצאו בפסח, והגיעו להר סיני בשבועות, ובשישה עשר בתמוז, הערב רב עם מחשמם עשו את העגל בהכשר הבג"ץ. ואחר כך, עד שהגיע כיפור, אז משה רבנו יורד, והוא אסף במשך שלושה ימים, התמלא הכל. ובסוכות התחילו את העבודה. וזה נגמר העבודה, נגמרה בחנוכה. והיו צריכים לעשות אז חנוכת המשכן, והוא אמר לו, עצור. המדרש אומר, חכה. עד ראש חודש ניסן. בא כסלב, אמר לקדוש ברוך הוא, בנו של עולם, אני זכיתי, אמר אני, אתה יש לך זמן, זמן מתתיהו ויוחנן, אז תעשה חנוכה. אז אם כן, יוצא שבניסן הבא, היה מה שהיה. בינתיים, מה היה כעת? יביאה, הביאו את התרומות. עכשיו, בעגל, מה היה בשבוע שעבר קראנו? מה אמר אהרון הכהן? עליו השלום היה חסיד, לא ידע שככה יהיה. כל זה הטעיה של הערב רב. אמר להם, פריקו מזמר זהב
אשר באוזני נשיכם, בניכם ובנותיכם, והביאו אליי. אמר נשים, הכי יקר אצלם, זה התכשיטים. והם ילכו לשכנע אותם לקחת, ואנשים לא רצו. לא היו בעגל, בחטא העגל לא היו אנשים. מאיפה למדנו? ממשה, יש פסוק, שמשם למדנו. רציתי לשאול, מה זה פניכם? מה, הבנים שלהם האלה הם מגילים? אחרי זה, אני שואל אותו שאלה, הוא שואל אותי שתיים. מה השאלה שלך? מה, הבנים האלה הם מגילים? מה כתוב שם פניכם? מי, מי? הרב קרא בניכם. הבנים האלה הם מגילים? מה זה? כן, היו בנים עם נזמים, היו בנים עם כל מיני תכשיטים, היה להם. תכשיטים מיוחדים לבנים, אין בעיה. אם זה מיוחד לבנים, אין בזה שום בעיה. אז זה אומר עכשיו, למה לא שאלת איזה שבוע שעבר? יפה, כל הכיוון. אז בקיצור, איפה זה כתוב בפסוק? אדם אחד מאלף מצאתי, ואישה בכל אלה לא מצאתי. כך אומר שלמה המלך, מה הוא מתכוון? אדם אחד מאלף, זה משה רבנו. שהוא היה ויקרא, שבת הבאה, א' קטנה, א' זה אלף. הוא היה שקול כמו אלף. אז אדם אחד מאלף מצאתי, ואישה בכל אלה לא מצאתי. מה, זה אדרבה שבח, לא? מי שקורא את זה, כאילו זה גנאי לאנשים, לא? שבח. מה זה אלה? שצעקו, אלה אלוהיך ישראל, אשר הוציאו לך מארץ מצרים. אנשים אמרו, אנחנו לא מסכימות. ויש דבר מאוד מעניין, רבנו ארי כותב אותו, שער הגלגולים, שמה הסיבה שבדורנו, כך הוא אומר אותה לדור שלו, מה נגיד בדור הזה? הנשים שולטות על הגברים. יום מסיים כל הכרטיס אשראי, והאשראי בטוב לה. אמרתי לכם, יום אחד הלכתי, לפני איזה שנה, הלכתי לחנות, היום זה סופרים, זה מיני מרקט וכדומה. הייתה איזו אמריקאית עמדה לפניי, שם הצלילו. פתחה את הארנק שלה, זה ספר, לא ארנק. ספר, אני ספרתי 18 כרטיסים בצבעים שונים יש. ראיתי את זה, לא האמנתי. אמרתי לה, השמיים זימנו את זה, שתלמד מושג, תראה מה קורה בעולם. מתי ידענו דבר כזה? שיש כרטיס אשראי. יש לה 18 כרטיסים. אני לא יודע אם כולם אשראי, אבל זה מה שראיתי. אומרים נשים. אז בקיצור, רגע, קריאות ביניים זה תבקש ממשה רשות. אז בקיצור, אמר, אישה בכל אלה, הוא הלך, הלכו הבעלים לנשים, אומרים, תביאו. אמרו להם, לא, מה אתם רוצים לעשות? עגל, שילך לפנינו. אמרו, לא נותנות. מה עשו? תרשו מהם בכוח. והתפרקו לזמי הזהב אשר באוזני נשיהם. אז אנשים קיבלו שכר, מה השכר שלהם? ראש חודש. ראש חודש, אישה פטורה מלעבוד. אתה לא יכול להגיד לה כלום. בסוף רגל על רגל, אתה רעב, לך תזמין פיצה. אתה זה, לך למסעדה. תעזוב אותי בשקט. לא כביסה, לא גיהוץ. יגידו לי, ילדים בסדר. אבל שאר הדברים, היא לא עושה כלום האישה. היא ראש חודש, ואנחנו ראש חודש רגיל. אין לנו ראש חודש. ואם היינו זוכים, לא היה מעשה העגל, כל ראש חודש היה יום טוב. עשה בעוונות הרבים זהו. ולכן, רבי יוסף חיים כותב, כך הביא בספרו כתר מלכות, שטוב שהאישה תלבש תכשיטים ביום ראש חודש, תחליף בגדיה, תלבש שמלות מכובדות, ואשרי המכוון לשם שמיים. לא תעשה את זה בשביל חס ושלום דברים אחרים, אלא כוונתה לכבד את הראש חודש. אז יש לאישה מעלה בראש חודש. ואנחנו לא כך. רבנו ארי אומר שגם כך זה על פי הכוונה. היא מקבלת תוספת אור האישה בראש חודש והאיש לא. לכן רבי יוסף חיים חיבר שיר מיוחד בראש חודש בספרו לשון חכמים. תראה, כולו מתחיל, ראש חודש ישראל אדיר ומורך, ראש חודש ישראל בהיר ומורך, חודש ישראל גדול ומורך, חודש ישראל דגול ומורך. וככה הוא ממשיך עד תמים ומורך.
למה ראש חודש לישראל? ראשי תיבות רחל. רחל עקרת הבית, היא מסמלת את כל הנשים של ישראל. אז זה המעלה של האישה. בראש חודש יש את המעלה יותר מהאיש, בגלל שהם לא היו במעשה העגל. אבל אנחנו הגברים, בעוונות הרבים, היינו במעשה העגל. אז עכשיו, לכן הנשים כעת בעניין של המשכן, דווקא הן שלא היו צריכות את התיקון הזה. מי שהיה צריך את התיקון זה הגבר, שהם עשו את העגל, הביאו את הזהב.